שלום XP, כאן החבילה שלי, קיבלתי אותה הרגע, אתם לראות את זה, והאמת היא שאני לא יודע מה זה, זה מאוד רך, בואו נפתח. מה זה? זה מאוד רך, לא יודע מה זה. זה מצית שחיכיתי לה הרבה מאוד זמן, אבל היא די קטנה, אפילו מאוד קטנה. חשבתי שהיא תהיה הרבה יותר גדולה. טוב, אין בזה גז, והיא הרבה יותר קטנה ממה שראיתי. יכולים לראות את זה. חבל אין לי למה להשוות אותה, אז מה זה קטן? שימו לב איך אני מחזיק את זה. אבל די מגניב, כי זה הרבה מאוד זמן אין גז, אבל יש מילוי. כן, חיכיתי לזה מאוד הרבה זמן. חפרתי גם הרבה לחברים שלי על זה. בקרוב אני אעלה עוד סרטון שבו אני אראה לכם כל מיני דברים, כאילו איך זה עם גז. יש פה את הכפתור הזה. טוב, מאוד קטן, ציפיתי שזה הרבה יותר גדול. אין גז, אבל נחמד מאוד. אני אקנה היום גז, אני אעלה גם סרטון איך זה, ובקרוב אני אעלה סרטון שקיבלתי שאני אקבל את הדברים מפוסל פריס, שעונים, שעון פומה, דברים לאייפון. זהו, מקווה שנהנתם. כאן היה עומרי 5467 מפורום FXP. שלום פורום FXP, כאן עומרי 5467. קניתי לזה גז למצית, שמתי לגז, זה הגז, פועל תותח. אז קודם כל סליחה על האיכות, זה מהפלאפון שלי, אין לי פה את המצלמה, ועכשיו בואו נראה את זה. חם מאוד, אני יכול להגיד לכם שזה חם ברמות. אני חושב שכדאי לקנות את זה, זה שווה מאוד, איזה $3. וזהו, גז מאוד זול, עלה לי 10 שקל, וזהו.